ברוכים הבאים לקבוצת Booking for You, הקבוצה שמובילה את המהפכה הדיגיטלית בעולם התיירות הבינלאומי. אם הגעתם לכאן, כנראה שאתם בעלי מתחמי אירוח, בתי נופש, וילות, מלונות בוטיק, אורחנים, אפילו צימרים. אתם כבר מבינים שההצלחה של עסק תיירותי היא תהליך. היא לא משהו שקורה ביום אחד וגם לא בחודש אחד. מצד אחד, אתם רוצים לראות את היומן שלכם מלא בהזמנות, לייצר יציבות וביטחון כלכלי, ולנהל את העסק שלכם בראש שקט. ומצד שני, להתעסק כמה שפחות עם שיווק, מחירות וטכנולוגיה. אתם רוצים פשוט להתעסק באיך להיות מארחים טובים. זה בדיוק מה שאנחנו יודעים לייצר לכם. אז מי אנחנו ואיך אנחנו עושים את זה? נעים מאוד, קבוצת Booking for You. בקבוצה שלנו 4 חטיבות ייחודיות שמטרתן לתת לכם פתרון דיגיטלי מקיף, חכם ויציב, שיגרום לעסק שלכם להמריא למעלה. החטיבה הראשונה שלנו היא Booking for You Marketing, זה הלב הפועם שלנו. בחטיבה תוכלו למצוא מנהלי תיקי לקוח, מומחי שיווק אונליין שמתמחים בהקמה וניהול של מערך השיווק והמחירות בפלטפורמות השיווק הכי חזקות בעולם, בוקינג, Airbnb, אקספידיה ועוד. פיתחנו את שיטת האופטימייזר, השיטה שאני כל כך גאה בה, שיטה בלעדית שמבוססת על 672 פעולות אורגניות שנעשות מאחורי הקלעים בתוך דפי הנכסים שלכם, ומובילים אתכם לחשיפה רחבה יותר, לאחוזי תפוסה גבוהים יותר ולמימוש הפוטנציאל העסקי שלכם. אנחנו מנהלים עבורכם הכל, משלב הקמת דף הנכס ועד לאותו רגע שהאורח מגיע אליכם. אתם תתמקדו במה שאתם טובים בו באמת, בלארח. את השאר תשאירו לנו. החטיבה השנייה שלנו היא החטיבה הטכנולוגית, ובתוכה יש לנו את בוקינג פלוס. בוקינג פלוס היא תוכנת ניהול דיגיטלית לניהול מתחמי אירוח. התוכנה שהיא פיתוח כחול לבן שלנו, היא קמה מתוך הצורך הספציפי של בעלי צימרים, של בעלי וילות, דירות נופש, חדרי אירוח ומלונות בוטיק. התוכנה מציעה פתרון כולל לניהול דיגיטלי מקיף וחכם של הזמנות, של תשלומים, של חשבוניות, אוטומציות מתקדמות, כולל עוזרת אישית וירטואלית, מבוססת בינה מלאכותית AI ועוד פיצ'רים רבים. באמצעות התוכנה אתם תוכלו למקסם רווחים ותפוסה, ליצור סדר בהזמנות, למנוע טעויות שעלולות לעלות לכם לא מעט כסף, ובעיקר להקל עליכם ולייעל את ניהול המתחם מכל מקום ומכל זמן. כמובן שהיומן של התוכנה מסונכרן באופן אוטומטי לאתרי השיווק, בוקינג, Airbnb, אקספידיה, VRBO ועוד. ומה הכי יפה? שאין שום צורך להבין בטכנולוגיה כדי להרוויח מכל הדבר הזה. החטיבה השלישית שלנו היא חטיבת ההכשרות, Booking for You Academy, המרכז הבינלאומי להכשרת בעלי בתי נופש, בניהול מערך הזמנות אונליין. אם אתם אנשים שמעדיפים לקחת את העניינים לידיים ולשלוט בשיווק של בית הנופש שלכם בעצמכם, זו החטיבה עבורכם. חטיבת ההכשרה שלנו מציעה מגוון קורסים דיגיטליים, הכשרות והרצאות שיספקו לכם מגוון כלים ושיטות ייחודיות למקסום תפוסת מתחם האירוח שלכם לאורך כל עונות השנה, הגדלת הרווחים ושליטה מלאה בניהול ותפעול הדפים שלכם באתרי ההזמנות הכי מובילים בעולם. ההתמחות של האקדמיה היא להפוך דפי נכסים של מארחים חובבנים לדפי נכסים מקצועיים ורווחיים. החטיבה הרביעית שלנו היא פלטפורמה ייחודית להזמנות אונליין. תכירו את פורטל Easy to Book co.il, פורטל הזמנות אונליין שעובד בשיטת לא סגרת, לא שילמת, על בסיס הצלחה בלבד. בפורטל הזה בעלי בתי נופש נהנים מחשיפה רחבה לקהל איכותי שרגיל להזמין אונליין. ההזמנה נכנסת ליומן שלכם, בלי שיחות טלפון מתישות, בלי משא ומתן למחיר ובלי מאמץ. זה פשוט מאוד. יותר הזמנות, פחות דאגות.
החזון שעומד מאחורי 4 החטיבות האלו, הוא לאפשר לכם לנהל את בית הנופש שלכם ביציבות ובביטחון כלכלי אמיתי, להרוויח יותר, ליהנות מאיכות חיים טובה יותר ומראש שקט. אנחנו כאן כדי לשחרר אתכם מכל מה שאתם לא אוהבים להתעסק בו, מהתלות בפרסום באמצעות כל מיני שיטות מיושנות, לשחרר אתכם מהצורך להבין בטכנולוגיה ובשיווק דיגיטלי, ולהביא את בית הנופש שלכם קדימה, לקדמת הבמה, בעולם שכבר מזמן הפך לעולם הזמנות אונליין. עם Booking for You אתם לא לבד, אתם חלק מקבוצה חזקה עם ניסיון מוכח שכבר הובילה אלפי מתחמי אירוח להצלחה משמעותית. עכשיו, אחרי שאתם כבר מבינים מי אנחנו ומה אנחנו יודעים לעשות, אני מזמין אתכם להשאיר פרטים פה למטה, ואני מבטיח לכם, השאלה היחידה שתהיה לכם אחרי שנדבר היא איך לא עשינו את זה קודם.